לומדת מדעי הכימיה וביולוגיה באוניברסיטה העברית. קוראים לי נתן לייץ', אני לומדת ניהול ארגוני שירות והתמחות משאבי אנוש במכללת הדסה. קוראים לי תחיה אדוניה, אני לומדת חינוך מיוחד ואומנות במכללת אפרתה. תוכנית מעיין המשך היא תוכנית שמיועדת לסטודנטיות מהעדה האתיופית שלומדות לתואר ראשון במוסדות אקדמיים בירושלים. התוכנית מציעה ליווי אישי, מלגה חודשית, מגורים במדרשה או בסמוך לה. מאוד רציתי גם תורה וגם ללימודים. יש שיעורי תורה שונים לנו מלא בפן הרוחני. אנחנו גם יוצאות לשבתות חווייתיות, יש לנו סדנאות משחררות, פוגשות גם אנשים מהעדה שהצליחו להגיע למקומות טובים ולקבל מהם השראה. להבין איך אנחנו מתמודדים עם העומס ואיך בעצם לייעל דברים. לפגוש רגע את עצמנו ולנוח. להיות שייכת לחבורה תוססת של סטודנטיות שלומדות מגוון תחומים. חשוב לנו שכל סטודנט וסטודנטית תגיע לא רק למיצוי מקסימלי של התואר שלה ושל ממוצע טוב ושיפתחו בפני הדלתות, אלא גם ב-well-being, ואז יש כוח בעצם להמשיך. זה באמת מאפשר לי להגיע בראש שקט ללימודים וגם לחזור למקום שבו אני יכולה ללמוד. מצאתי פה חברות לחיים. יוצא שאני במקום ללמוד אני מעבירה עכשיו סך נשים. אני בוגרת תוכנית מעיין המשך ומדריכה בה כיום. התוכנית מעצימה נשים ללימודים אקדמיים ואני ממש נכנסת. אני חלק ממנה. יש לי ממי לקבל עזרה, או אם יש לי תחום שקצת קשה לי, אז יש לי למי לפנות. גם עושה שיעורי אנגלית מתגברת מטעם המדרשה. זה עוד בונוס בשבילי. בשנה השלישית של התואר החלטתי שאני רוצה גם להתחיל להיכנס לעולם החינוך. דיברתי עם מנהלת התוכנית על זה, והפנתה אותי בעצם למשרה. אני גם מלווה את התלמידות יוצאות העדה בתחום האישי, וגם אני מרכזת מועצת התלמידות ואת פרויקט המנהיגות שהתחיל השנה בבית הספר. ההתמחות שלי בתל אביב זה גיוס עובדים במטה המאוחדת, הזדמנות מעולה וענקית בשבילי כדי להתקדם. בהתחלה באמת הלכתי לאיבוד, לא הבנתי למי אני אמורה לפנות, והם ממש עזרו לי למצות את הזכויות שלי, וזה היה לי טוב. אני בעצם רוצה לעסוק בעולם שהוא קשור למחקר או פיתוח של מוצרים. מה שאני לוקחת מהתוכנית הזאת, זה לקחת את האיזון הזה בין החיים לבין התואר. תאמינו בעצמכם, עלינו והצליחו ויהי הקדוש ברוך הוא איתכם. כל הדרך הזו שעשיתם, זה מדהים וזה מתחיל מהבית. זה משהו שהוא באמת מרחיב לב, חלום שמתגשם. תוכנית מעיין המשך בשבילי היא פשוט מתנה.